שלום חברים, מה נשמע? אני פה בניו ג'רזי, קר, אבל יום יפה היום, אז רציתי לדבר על איזה משהו. כל לקוח חדש, כמעט, שמגיע אליי, אני שואל אותם מה המטרה שלך, ובדרך כלל זה להוריד דלקתיות, או להוריד סוכר, להוריד לחץ דם, להוריד משקל, דברים כאלה, אנחנו עובדים על זה. עכשיו, דבר הבא שאני שואל, למה אתה או את לא מצליחים לעשות את זה לבד? למה אתם צריכים אותי? ובדרך כלל, התשובה הראשונה שאני מקבל זה זה. בן אדם יגיד לי, אני לא מתאמן מספיק, אני לא זז מספיק, יש את קורונה, אז אני תקוע בבית, והתאמנתי קודם, והרמתי משקולות, ורצתי ובלה בלה בלה, ועכשיו אני לא עושה את זה. עכשיו אני בדיכאון, ואני לא מתאמן. ושאני שואל, אבל היית overweight גם לפני, נכון? כן. אז הורדת משקל שהתאמנת, ואז התשובה היא בדרך כלל, לא ממש. והנה התשובה, והנה הטעות שרוב האנשים עושים. רוב האנשים חושבים שבשביל להוריד משקל, בשביל לרזות, צריך להתאמן. וזו טעות גדולה מאוד. אנחנו חייבים להתאמן, ואנחנו הורגים את עצמנו אם אנחנו לא מתאמנים, בצורה כלשהי, מסיבה שאם אנחנו לא זזים, אז אנחנו מתים, ואנחנו לא בונים שרירים, ואנחנו מאבדים מעצם והשריר. אז אימונים זה לבנייה ולשימור. בשביל להוריד משקל, דבר יחיד שאתם צריכים זה להוריד קלוריות. והכוונה היא לגירעון קלורי. אם אוכלים יותר ממה שאתם צריכים ביום, אז אתם פשוט תמשיכו לעלות. אם תאכלו פחות, אתם תרדו. עכשיו, הרבה אנשים חושבים, אני אלך, אני אעשה קרדיו, אני אשרוף את הקלוריות. מה שקורה, אתה הולך, או את, אתם שורפים את הקלוריות בכמות מאוד מאוד קטנה. אנשים חושבים שאנחנו שורפים 500, 600, 700 קלוריות בשעה של ריצה, זה לא קורה, והפיטנס טראקר, השעונים האלה, לא מראים תמונה אמיתית. ומה שקורה, אנחנו שורפים מעט, אנחנו נהיים רעבים, אנחנו הולכים הביתה, אנחנו חושבים ששרפנו הרבה, ואנחנו אוכלים את כל זה חזרה ויותר. עכשיו, מה יותר קל? לרוץ שעה, שעתיים, למטרת הרזיה כמובן, אני לא מתכוון לאנשים שנהנים מריצה, אני מתכוון למישהו שהורג את עצמו בריצה, או בקרדיו, או בחיט, בשביל לשרוף קלוריות. מה יותר קל? ללכת ולהרוג את עצמך שעה או שעתיים, או לאכול פחות. אם, נגיד, הלכנו ושרפנו 500 קלוריות, מה יותר קל? לאכול את זה ולשרוף, או פשוט לאכול 500 קלוריות פחות, ולהגיע לאותו מקום בלי להרוג את עצמך, בלי להפוך לרעב ודברים כאלה. תחשבו על זה. עכשיו, אם לא רצים, אם פשוט אוכלים פחות, יש פחות רעב, לא מאבדים עצם ולא מאבדים שריר. אז חבר'ה, אל תעשו את הטעות הזאת. אל תנסו להרוג את עצמכם עם האימונים, ופשוט תאכלו פחות. וגם מי שיושב בבית ואומר, אני לא יכול לאבד משקל בגלל שאין לי אפשרות להתאמן, זה טעות מאוד מאוד גדולה. אז קחו את עצמכם בידיים ופשוט תאכלו פחות. זה קל מאוד לאכול פחות, במיוחד אם אתם אוכלים מספיק חלבון, אתם לא תהיו רעבים. ואם מישהו צריך עזרה, מישהו יש לו שאלות, תשאלו, אני אשמח לעזור, ויאללה, שיהיה אחלה ערב, ושבת שלום.